שלושה דברים שלא ידעתם על דניאל כהן. הרגע אני זה. בצבא הייתי מצטיין נשיא. לא מאמין. נשבע לך. לא נכון. הייתי חייל אש, אחי. לא, קשה לי לדמיין את זה. אז תדמיין את זה. תן לי את המספר אישי שלך. 052-538-164, תוסיף בסוף 8, אחי. ומה עשית בצבא? אני הייתי רס"ב. רס"ב? רס"ב. מה זה רס"ב? רב סמל סביר. וואו, אני הולך לגלות פה משהו מטורף. אחרי הופעות, שכאילו אני מעולה, מפציץ ורקל, זה הכי כיף לי בעולם, אני חוזר הביתה ושומע מוזיקה, זה הכיף שלי. איזה מוזיקה? המוזיקה שעושה לי טוב, אחי. מה, תן דוגמה. נורית גלרון, אתה פה חסר לי. שלמה ארצי, הרדופים, לא נפרח. כבר פעמיים, הכי חוגג את החיים. יהודה פוליקר, אל תפחדי עיניים. שלי. זה הופעות שאני מפציץ אבל. אם אני לא מפציץ, אני נזק. והדבר השלישי שלא ידעתם על דניאל כהן הוא? אני כבר, מה היה הדבר השלישי? אני לא זוכר. שבמציאות אני בן אדם חביב. אני לא בן אדם עצבני. כולם חושבים שאני עצבני במציאות? לא נכון, אני איש. לא קונה את זה. מה לא קונה את זה? לא מאמין. אני אומר לך שאני חביב אבל. שמע לי קצת לא אמין. שחרר אותי, נו, בחיית דינק, לא אמין מה לא אמין. אני אומר לך, אני לא עצבני, אז אני לא עצבני. מה אתה לא? חבא את הדבר הזה כבר, חבא את זה, איכס.